Yeshiva World. מה היה פעם? איפה? או, הרשיבה שאל מקודם לפני שנכנסת, הרשיבה אמר, פורים זה דרבונו, זה לא דוי רייסי. איסור של ליצונס זה דוי רייסי. איך יש אתר לעשות ליצונס בפורים? המדיח, בוא נראה, אף פעם. המשגיח של פונה ושל חשת לוינשטיין לא עשה ליצונס בפורים. מסתום אלה מפורים על ליצונס שעושים זה על רישויים, על המלאק. זה הושיב אמר. הושיב אמר מקודם שאולי על אומון מותר, נכון? אז הוא אומר שאת הליצונס שעושים, עושים על הרישויים. כיוון שהוטרו, הוטרו. הלאה. טוב. אומן, אומן. צריך ברוכל, הצלוכל, למצוא חיים וחסד. תביא לה ברוכל, למצוא... אני אגיד לך שכי אפשר. אני לא רוצה אפשר. גם הם לא רוצים אותי לתת. תביא לה ברוכל, פעמי דיגנצי משפוחה. אמן.